8 רוקט מנקיז, הרוקט מנקיז קובעים על טילים, אומנם לא אלופים אך לעולם לא מבטרים, כל דבר פשוט הם הופכים לקשה, יש להם ריח מסריח מהבר. רוקט מנקיז, רוקט מנקיז, רוקט מנקיז, בכל משימה ילכו עד הסוף, זכרו לא לקלוט תקוות בכל גוף. קופים על דילים. קופים! מאירועי הפרק הקודם של בית החולים חור שחור. התינוק שלי! איפה התינוק שלי? תשכחי מזה, אחות ריסוס. הוא לא התינוק שלך, הוא אבא שלך. אבא אוהב אותך. וואלי, למה אתה צופה בזה אם זה מעציב אותך כל כך? כל אחד צריך לבכות פעם בכמה זמן, אחרת אתה מתמלא במצבח עם הלוח ועיניים שלך מתפוצצות. רוקט מנקיז, יש לי חדשות טובות. סיימתי לעבוד על קלטת האימונים החדשה שלי, שרירי ישבן מופלאים מאת צ'ימסקי. רוצים לראות? שש! וואלי צופה בתוכנית הטלוויזיה האהובה עליו, בית החולים חור שחור. אני מת על התוכנית הזאת. היא תמיד גורמת לי לבכות. תראה, אני מזיל תימות צ'ימסקי אמיתיות. קיבלתי את התוצאות, דוקטור מונקיבלר. אני חוששת שזה נכון. יש לך מחלה קטלנית הזויה בשם קופי פיטיס. לא רק יכולתי בתור דוקטור מונטגיו מונקיפלר לזהות את התסמינים של קופיפיטיס מוקדם יותר. למה הוא לא זיהה אותם? לא! ומה הם בכלל? שלושה תסמינים. הראשון, איתוש מתוק. אפצ'ו... אפצ'ו! אפצ'ו! כמה אבק יש בצינורות האלה? מה התסמין השני? אני שמח ששאלת. התסמין השני הוא בעיות שכחה רציניות. רגע. שכחתי ללכת לשירותים. והתסמין השלישי! יש רע מביכה של פרוות קופים! זוגל! היא נתלשה הרבה יותר מהר מבדרך כלל! מה לעזאת? מה פתאום? מה אתה? מה למה? לגז יש כל התסמינים של קופי פיטיס! אוקיי! תהיה קוף אמיץ, וואלי! אולי קופי פיטיס זה לא נורא כל כך? שחקן! גס, הקרח והאמיץ! אסור שהוא ידע שהוא חולה ב... קופי פיטיס! רוצים עוד פרקים של קופים על טילים? היכנסו לערוץ זום טון או חפשו אותנו ב-VOD.